יש אנשים שהגיעו מרומניה, שהרימו יד? כן, אבל לא עולים חדשים. מה זה עולים חדשים? לא, באיזה שנה הגעת לארץ? ב? 65. מישהו אחרי 65? אין יותר. מי? אין יותר. לא, אתה האחרונה שהגעת לארץ, אתה מבינה? אז סגרת את שדה התעופה, אחרי זה לא עולה עלייה אחת. זה דווקא עלייה מפוארת, חבל. תראו. אני הגעתי לארץ ישראל ב-1975, עכשיו שתבינו, הרומנים שעלו, לא יבלבלו לכם את המוח, ב-75 חברים, ברומניה לא היה לנו מה לאכול, אמיתי, אמיתי, באמת, באמת, לא היה מה לאכול, זה היה מטורף, ופתאום אתה מגיע לארץ ישראל, ואתה רואה את השפע, אתה נכנס לסופר עם המבצעים האלה, קח שתיים, תקבל ארבע, קח ארבע, תקבל שמונה, קח עטיף דובי, תקבל זובי, זה דברים שהיה לי קצת קשה עם החום, חברים. ישראל, מדינה חמה, אני זוכר שקניתי עוף קפוא, עד שהגעתי הביתה הוא חזר לחיים. ותודו, תודו שאנחנו, אנחנו מתגעגעים לארץ ישראל של פעם. איפה, איפה המדינה, אני זוכר אז, הייתי נכנס עם 50 שקל לסופר, הייתי חוזר הביתה עם בשר, חלב, ירקות, פירות, ממתקים, וגם עודף. היום, היום אי אפשר, בכל מקום יש מצלמות הבטחה, זה קשה. מקשים עלינו. עכשיו, עוד עדה שהגיעה באותה תקופה, זה רוסים, כן? נכון? יש פה רוסים ברוסיה? יש. אתם? כל השורה הזאת כולם רוסים? מה, זה הייתה, כנראה שהייתה שורה במבצע משהו, דרך. לא, כולכם פה. אז אני, תקשיבו טוב. אין לי שום דבר נגד רוסים. היה לי איזשהו ספרי, זרקתי אותו לעבר. עכשיו, אבל תסבירו אתם, חברים, למה רק בישראל אתה יכול לשמוע אישה רוסיה באוטובוס צורקת לנהג? נהג, תפתח אותי מאחורה, כי כבר שאני עושה לך ביד. לא, לא, לא. אי אפשר לתקן את זה באף שפה. עכשיו, שתבינו, יש לי בחור שהוא... הוא מתקן לי את המחשב, הוא מתקן לי את המחשב. כל פעם שאני קובע איתו, הוא מאחר. עכשיו אני מבין למה הוא מאחר, קוראים לו עברה שעה. עכשיו, מתי אתה קורא לטכנאי? ברגע שיש לך וירוסים במחשב. מאיפה באה מילה וירוסים? כי אתה מווירוסים בשביל לתקן את ה... שתבינו, אני נורא אוהב את ההומור הרוסי, אני אספר לכם בדיקה די ידועה, אבל שתבינו כמה זה מצחיק. אומרים שג'יימס בונד, חברים, ג'יימס בונד האגדי נכנס לתוך מועדון של הומואים במוסקבה. הוא ניגש לברמן ואומר לו, I'm Bond, ג'יימס בונד. הברמן אומר לו, I'm gay, סרגיי. עכשיו, עברה שבא אליי הביתה, אומר לי, ננסי, אני מצטער, הפעם זה יעלה לך כסף, הלך לך הזיכרון. זרמתי איתו, שכחתי לשלם לו. עכשיו, יש לי גם אני פריק של אפליקציות, אני גיליתי לאחרונה אפליקציה קצת עצובה, שיכולה לגדות לנו במדויק כמה אנשים ימותו שנה הבאה. ונתניה אפילו יודעים איך קוראים להם. תראו, אני רוצה להגיד לכם שיש לי, אנחנו מדברים על המשפחה, יש לי בת, חברים, ואני בטוח שיש בקהל, יש מקרים כאלה, יש לי בת שחזרה בתשובה, כן? עכשיו שתבינו, ברגע של ההורים חילונים, הילד חוזר בתשובה, יש לי שתי אופציות, או לעמוד כנגד או לזרום, אני בחרתי באופציה שנייה, זרמתי איתה, כמו שאומרים, השתבח שמו לעד, הבנתי מיד שהסתבכתי איתו לעד. היום, יש טרנד כזה, באמת, תסתכלו כל הטייקונים בעולם, מדונה, חברים, הכוכבת הענקית הזאת, גם היא היום, היא לומדת קבלה, קוראים לה אסתר, מדונה היום היא פוסקת כהלכה, כמעט שפגה.
ואתם יודעים שלכל גבר יש לו את, את החלום הרטוב שלו. אני נורא רציתי, אני קצת מתרגש, אני נורא רציתי שמדונה תגיע לארץ בסוכות, שתיכנס אליי לסוכה, והיא בעצמה שתברק אותי על הלולב. רציתי שהיא גם תחזיק באתרוג, אבל השנה לא רצה לי. עכשיו, שתבינו, הבת שלי התחתנה גם עם בקום שחוזר בתשובה, הם נפגשו בבקום, בתל השומר, היא באה להתגייס, הוא בא להשתמד, באמת היה מפגש מאוד מרגש. לקחתי את החתן לעתיד בצד, אמרתי, תשמע חמוד, מה אתה רוצה להתקדן עם הבת שלי? מה המקצוע שלך? אומר, מר ברנדס, אני קבלן. אמרתי, קבלן זה יפה, מה אתה בונה? הוא אומר, אני בונה עליך. אתה אומר את המשפט הזה לרומני, אתה אוויר, אתה מת. הלכתי לבת שלי, נשמה, הוא בונה עליי, נימדתי חיו, אבא, אלוהים יעזור לנו. אנו, באמת, תרצו לקנות פריג'ידר גז, אבא, אלוהים יעזור לנו. נשמה, בעזרת השם יהיו לכם ילדים, חדר ילדים, צעצועים, רייטים, אבא, אלוהים יעזור לנו. הלכתי לאשתי, אמרתי לה, משהו נורא קרה, הבת שלי חושבת שאני אלוהים. והייתה חתונה, הייתם פעם בחתונות של הברסלדים? בדיוק, אצל הברסלדים יש כל מיני עזועים כאלה במוח, שבאים לחתונה רק לקחת אותך על הכתפיים, כן? היה לי דביד כזה, לא נגעתי ברצפה כל הלילה. אמיתי, הוא הלך להשתין פעמיים שאני על הכתפיים שלו. אתם יודעים איך פחד לי שהוא נהיה? זה נורא כאילו יופיע עם גב כמוך. מיד אחרי החתונה, הלכתי לבקר אותה ביבניאל, מעוז הברסלבים, אני מגיע פעם הראשונה ליבניאל, אני רואה שלט ענק, איקונו לביאת המשיח. אז בואי, אני מחזיקה ממני, זה נורא. ואני אומר לכם, חברים, אני בטוח שיש פה בקהל אנשים עם זיקה לחבר'ה שחזרו בתשובה. אין לנו ברירה, חברים. אם אנחנו רוצים להיות בקשר עם הילדים האלה, יש שפה, יש פרמטרים, יש נורמות של התנהגות, אנחנו חייבים ללמוד את השפה הזאת. והיום אני התקרבתי בזכות הבת שלי. בואו נראה אתכם שאתם חושבים שהכל יודעים. אם ידעתם שלפי הקבלה אפשר לדעת את השם של הקופאי, תסביר לכאן על השני, תהיה לי כבר. לא, אין לי כבר, תסביר. גם שתדעו שאני הבנתי מה, בגלל היהדות, מה המשמעות של המשפט, הלוואי שהעיתון ידיעות אחרונות שיתמוטט ושיפשוט רגל. מה זה? זו תפילת מעריב, זה דברים ש... רק בזכות אדם. היום, בגלל שאני מעמיק בכל הלימודים האלה, אני יודע היום מה משותף למילים מגזור, סידור ותנ"ך? אם לאשתך יש מגזור ואין לך סידור, התנ"ך. זאת אומרת, זה רק בזכות הדבר. אפשר לקבל לפעמים מחיאות כפיים ככה, אם אתם מבינים...